Привет, мои любимые зайчики! Сегодня я вам буду делать изумительное видео. Называется Boyfriend Tag, и я тут нахожусь с моим Борельчиком. И мы будем делать это видео на иврите, потому что Борель не говорит на русском, и я вам переведу все это на русский. Так что давайте начнем. Эфо и карму. Эфо и карму? Дуже ракаша, эмет. И еще вода. לא, פעם ראשונה נראה לי בקין ג'ורג' בארבע. גם אני חושבת. תסביר להם, מה זה קין ג'ורג' בארבע, עממי? קין ג'ורג' ברחוב הארבע זה מסעדה שאני עובד בה אחרי משמרת, ועדן בא עם חבר מאוד טוב שלה לאכול, ולפני משמרת שהיא עלתה לעבוד בבר, ואז גם הבאתי לה פותחן, כי תמיד היא הייתה מאבדת את הפותחנים. באמת? כן. ואז עשיתי להם כמה צ'ייסרים, והם הלכו ל... היא הלכה לעבוד והוא הלך לבלות שמה. לא לדבר על אלכוהול. איפה היה הדייט הראשון שלנו? תייזו? דייט הראשון בתייזו. מסעדה טובה מאוד. כן. שתינו... שתי בקבוק... שתי בקבוקי המים. ו... מה היה הרושם הראשון שלך עליי? וואו. אין דברים כאלה. מה, תספר לי, זה מעניין. אנרגטית, חמודה, מצחיקה, שאפתנית. כל זה? כן. מה עוד? נראית טוב. מה עוד? מהממת. כמה זמן אנחנו ביחד? תכלס? אם נחשוב אחורה, יש תאריך. כן, התאריך של המלאי שנתת לי. כן. אבל זה צריך להיות חודשיים וחצי בערך? אם יש לנו מסורת, כן יש לנו מסורת. ללכת לאכול במסעדות הכי טובות בתל אביב. הכי הכי טובות. פעמיים בשבוע. אפילו שלוש. כמה שיותר. אוכל טעים, דגים. נעים. ראשונות, סושי. בלי בשר. בלי בשר. לא סושי. לא. לא סושי. לא סושי. סתם אמרת סושי. סתם. רק דגים נעים. ומלא ראשונות. לחם טוב. ושם פלגרינו גדול. בלי יין. בלי. סור. מה מעצבן אותך בי? כלום? כלום לא מעצבן אותך בי? בך? כלום. אתה פחד להגיד? לא. פחד שאני אתן לך לישון על הספה? כלום לא מעצבן אותך בי? לא. שום דבר? כלום. שום דבר. עצם העובדה שהטלפון נמצא ככה ויכול עוד שנייה ליפול ואז... אז ילך המסך, אז כן. מעצבן אותך שאני שובר את הטלפון שלי כל שבועיים. כן. בעבר, כבר הרבה זמן לא נשבר, אבל... זה מאוד מעצבן. זה הדבר היחיד. שאת לא אחראית לטלפון שלך. אבל חוץ מזה את מאוד אחראית. חוץ מזה אני מושלמת, תגיד את זה. למצלמה. באנגלית, שהם הבינו. I think Eden is perfect, except she doesn't keep her phone. Yours is cracked. So, except her phone, she's perfect. Next question, please. מה הדבר שאני טובה בו ולא טובה בו? מה שאת טובה בו, זה להקריא לי ספרים. מצוינת. לא טובה שלפעמים את מקריאה לי ספר, ואני מקשיב לך, ואת מקבלת הודעה פתאום. אז אני לא טובה בלקבל הודעות מאנשים אחרים. גרועה מזה. אני גרועה עם הטלפון שלי בכללי. כן, כן. מה אתה? אני חושב ששתינו, אם לא העבודה, הייתי צריך לזרוק את הטלפון שלי ושאלה לפח. אני גם חושבת ככה. במה אתה טוב? תמיד עדן אומרת לי שאיתי לא צריכה טלפון. זה נכון, ואם לא האחריות שלי לעבודה, אני לא הייתי צריך לטלפון. במה אתה טוב ובמה אתה לא טוב? אתה טוב בלהכיל אותי. במה אתה לא טוב? ממי, אתה טוב בהכל. אין לי מה לומר. תבין לי שאתה עכשיו. מי לובש את המכנסיים בבית? עדן.
זה נכון, מאמי, זה נכון. כל הכבוד על התשובה הנכונה. עד שנשאר על הספה. איזה אוכל, איזה, מה היינו אוכלים כל יום, אם היינו אוכלים? כאילו, לא, זאת לא השאלה. אם נגיד לא היה לנו מה לאכול יותר, אז מה היינו אוכלים? לא, זאת לא השאלה. קריאלי. כאילו, זאת השאלה, מה היינו אוכלים כל יום אם אנחנו יכולים, אבל אנחנו יכולים, אנחנו פשוט לא רוצים לאכול כל יום את אותו הדבר. כאילו שואלים מה יש לנו. כן, אבל נגיד מה הדבר, כאילו, בטח שואלים מה הכי אוהבים לאכול. בדיוק. אותו דבר, אני ואתה אותו דבר, אבל יש שני דברים. מה שני דברים שלי? בורש. מה? דגים. נעים. נעים. ו? דגים נעים. אני יודעת שאתה תגיד את זה עוד רגע. כוסברה. שכחתי מזה, כן, זה לא מאכל. משהו אחר. מתחיל באלף. אבוקדו? לא! ארטישוק. ארטישוק, באתי להגיד את זה עכשיו. כן, ממש. באמת, באתי להגיד. מי החבר הטוב שלך? הראל. מה? אני! אני! עוד מי החבר הכי... לא הכי טוב שלך. מי החבר הטוב שלך? מי החבר הכי טוב שלך? הראל. עוד פעם, מי החבר הכי טוב שלך? את. מה מי? תורה שאת לובשת בכנסיים בבית. מה הייתי יכולה לעשות שעות על גבי שעות? חוץ מזה. להיות בים, לקרוא ספר. כן, לקרוא ספר. ואתה? לראות סדרות, בנצ'י. להסתכל עלייך, משתזפת בביקיני. וזה מוביל אותנו לשאלה הבאה, מה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות בבוקר? להסתכל על החיוך שלך. תוך נעמה ולהסתכל עלייך. תודה לך אלף נשיקות בפנים. מאמי, תודה שהשתתפת בסרטון שלי, היית חמוד מאוד. אלה היו שאלות משעממות. באמת. ספסימה בשואה שאתה מסמצא לי את הבליות שאין סקוצ'ני בפרוסי, אני אשלח באינטרנטי, я не знаю, что так будет скучно, это было спонтанно. И мы просто на них отвечали, но правда, это было так скучно, что я чуть не заснула. Но это был мой любимый Барель, Барель. Флой тактютха. Барель, мой любимый, моя любовь, моя любимая любовь. Спасибо, что смотрели, я думаю, что вам было чуть-чуть интересно, хотя бы чуть-чуть. Если да, то ставьте нам лайк, тасу каха, тагилем, тасу лайк. И подписывайтесь на мой канал, если вы сюда пришли свободно. Спасибо за просмотр и пока.